שלום, אחרי צהריים טובים, עומר. בוקר טוב, גיא. אז נציג את עצמנו, אנחנו עומר מוצפי וגיא וינר. עומר? אני לא גיא וינר, אני עומר מוצפי, בלי א', זה תמיד מעצבן. אני מלמד מחשבים, כלומר, אני לא מלמד אנשים להשתמש במחשבים או לתכנת אותם, אני מלמד את המחשבים לעשות דברים, כמו כרגע לזהות צריטות במכוניות. זהו, נעים מאוד. אני גיא וינר, אני מרצה ותיק בכנסים של האגודה למדע בדיוני ופנטזיה. האם אתם כאן ושומעים אותנו בשידור, אז כנראה שראיתם אותי אי פעם. אני גם מלמד מחשבים, ספציפית אני מלמד אותם לענות על שאלות. זה קרה אחרי שהתייאשתי סופית מלנסות לשכנע את הילדים שלי לענות על שאלות. ואנחנו הולכים לדבר היום על שאלה שמאוד הכאיבה לנו לאורך שנים. רק לפני זה הערה אדמיניסטרטיבית קטנה, בגלל שאנחנו באייקון הווירטואלי, אי אפשר לשאול אותנו שאלות ישירות, יש פלטפורמה, יש דילי, אם למישהו יש שאלה, אפשר לכתוב את זה באזור שכתוב שאלות למרצה, באתר של אייקון הווירטואלי, ולא בצ'אט בבקשה, כן, וזה יזרום אלינו דרך, דרך ההפקה. והשאלה שרצינו להתרכז בה היום היא השאלה, למה סופרי מדע ופנטזיה לא כותבים דמוקרטיות? זאת אומרת, בהמון יצירות פנטסטיות יש אומות, יש מדינות, יש להם שלטון, השלטון הוא חלק, הוא חלק מהסיפור אפילו, לפעמים שהוא ציר מרכזי, אבל אם נסתכל לרגע על איזשהו ככה ענן כותרות של שלטונות מפורסמים בספרות ספקולטיבית, אפשר לראות את האימפריות הגלקטיות, הקיסרים המרושעים, האלים החייזרים מהממלכות העתיקות, הגיבורים המורדים משולחי הרסן, המסדרים הסודיים שמריצים ממשלות צללים, ארגונים מסתרים עם כוחות על, מה חסר בתמונה, בעצם? דמוקרטיה מתפקדת. דמוקרטיה מתפקדת. אף פעם אין. הדבר הקטן הזה, דמוקרטיה ליברלית מתפקדת, אתה יודע, כמו אלה שניצחו במלחמת העולם השנייה, ובמלחמה הקרה וכן הלאה, קצת נעדר מקומן. כן, כלומר, יש מעט, יש ממש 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 מעט, אנחנו נגיע לכמה דוגמאות. עכשיו, למעשה הכי קל זה להתחיל מפנטזיה ולא ממדע דווקא, כי פנטזיה זה מאוד קל, כאילו, תחשבו על פרוזן, כן, ממלכה עם שתי נסיכות, כן, אלאדין, ממלכה עם סולטן, כן, אפילו אם אתם הולכים לדברים כמו בת הים הקטנה, כאילו מלך הים הוא מלך, עם כתר על הראש ושרביט. קשה. אבל בוא ניקח את זה עוד אחורה, בוא ניקח את זה ממש אחורה, אנחנו יכולים להגיע לראשית הפנטזיה הגנרית וללכת עוד קצת אחורה ממש של השורשים של הפנטזיה בעידן המודרני, שאפשר לראות את אחת הפרצויות הראשונות שלהם בעניין ההולך וגובר באגדות המלך ארתור באמצע המאה ה-19. עכשיו, כמו אגדות אחרות ומיתוסים ושאר דברים שדיסני אוהבים להפיק, גם אגדות המלך ארתור נובעות מכמה מסורות או כמה כתבים או כמה אסופות של אגדות עם שבמקורם אכן באזור ימי הביניים, אבל הטקסט של המלך ארתור שאנחנו מכירים היום, ושהיה את השורש של התפרצות הפנטזיה המודרנית, הוא לא מאז, הוא תרגום לאנגלית של טקסטים צרפתיים, שמופיע בשיא המהפכה התעשייתית. מה שאנחנו מדמיינים בעינינו כטקסט, מתקופת המלכים והאבירים, הוא בעצם איזשהו מניפסט אנטי-מודרני, שמגיע בתקופה שבה אנגליה היא כבר לא אנגליה. עכשיו, זה הגיוני שהם יתקפו את הממסד, כן? אם אתה
לא כל כך אוהב את העת המודרנית על, טוב, במאה ה-19, על הערים האפורות עם עננת אשן קבועה מעליהן ברמה של ילדים יש רקחת, כי הם לא חשופים לשמש אף פעם, וברמה שאנשים אשכרה מתים מזיהום אוויר, לא בעוד 20 שנה מסרטן, אלא מחר בבוקר כשהארפיח משתולל קצת יותר מדי. אז כאילו, בסיטואציה כזאת זה גם הגיוני שאתה תפנטז על, לא רק על ימים עברו ועל חיק הטבע, אלא גם על האבירים שהסתובבו אז בחיק הטבע, ותיתן לשכוח את העובדה שרובם היו בריונים שלא התקלחו אף פעם, והיו בעיקר עסוקים בלאנוס ולרצוח ולבזוז. תראה, חלק מהמקצוע. אז אפשר להגיד שהפנטזיה הגנרית, הפנטזיה הטולקינאית, היא לא ממש ז'אנר אנטי-דמוקרטי, אין לטולקין איזה סנטימנט חזק דווקא עבור המלוכה, למשל, אלא זה יותר ז'אנר אנטי-מודרני. רוצים לחזור לתקופה ישנה יותר וטבעית יותר, כשהעולם היה ירוק יותר. כן, טוב, בהקשר הזה אולי הציטוט הטוב ביותר שאני מכיר זה התיאור של טולקין את פעתי מורדור. בסוף הספר השלישי למשל, כשהצבא של שמובילים גנדלף ואראגורן מגיע לפעתי מורדור, מתואר איך הצעירים שם נבעטים כל כך פשוט מהסביבה, מהנוף, שהם לא מסוגלים להמשיך הלאה. אבל זה, אני חושב שזה מתואר יותר טוב בשני הצריכים, או שני המגדלים, תלוי איזה תרגום אתם אומרים, אוהבים. ככה זה מתואר כשפרודו, סם וגולום מגיעים לפעתי מורדור. מורדור זו ארץ הרשע של אל הרשע סאורון, כן? והיא מתוארת, שוב, אנחנו לא במורדור עצמה, אנחנו רגע לפני הכניסה למדור, וטולקין מתאר את זה כך. כאילו שפכו ההרים את הקי המתונף אשר בקרביהם על הארץ שמסביב. טילים של אבן מרוסקת ושחוקה לאפר, חרוטי אדמה שרופה באש ומוכתמת ברעל, ניצבו כאן טורים, ושיוו למקום מראה של בית קברות מבחיל, ההולך ונגול באור הססני. רע לי. אמר סם, פרודו החריש. גם לי רע לי, אבל בגדול זה תיאור של מכרה סקוטי מהמאה ה-19. או של אתר הבנייה, יש 200 מטר מהבית שלי, היו עם אדמה שרופה, זה כאילו טילים של קצת בטון ומלט. כן. זה באמת לא נעים לראות את זה, כן, והרבה יותר נעים הירוק מסביב שהדבר הארור הזה החליף, כן? ולא במקרה, כאילו, לתנועה הירוקה יש שורשים אצל האינקלינגס, טולקין, סי.אס. לואיס וחבריהם, והתיאוב שלהם את האנשים, יש לא מעט אנשים שאוהבים לכרוך באמת את התיאוב שלהם כלפי הריח חרושת המכוערות והתעשייה שמזהמת את הנוף, עם חרדה מפני הפוליטיקה המודרנית של ההמון והדמוקרטיה, או ההמון והפשיזם. כן, הבעיה ככל שהספרות הזאת מתגלגלת הלאה, גם מתחילות לא, מתוך הספרות עצמה, להגיע קולות שאומרים, חבר'ה, בכל זאת, אולי שושלת המלוכה הלגיטימית, אישה ערומה שמחלקת חרבות באגם, זה לא ממש הדרך שבה היינו רוצים לשלוט. אז רגע, צריך להבהיר פה משהו קודם לכן. יש את המושג של לגיטימיזם, והוא חשוב. אוקיי, לגיטימיזם אומר, יש שושלת מלוכה לגיטימית, אוקיי, אנחנו יודעים מאיפה היא מגיעה, כידוע, חצי מעם ישראל הם צאצאי בית דוד, כן? דרך אגב, זה היה הרבה יותר נפוץ, מי שבאמת היו בהיסטריה להוכיח שהם מבית דוד היו הנוצרים הספרדים בתקופת רקונקוויסטה, כן?
אתה צריך להראות שיש לך איזה שורשים לא מהעדה הנכונה, מהמשפחה הנכונה, וחצי מהספרות הפנטסטית מתעסקת בלהחזיר את המלוכה הלגיטימיסטית, להחזיר את הצאצא הנכון לשלטון ולהביס את חומסי השלטון המרושעים שהביסו את השושלת הטובה והעתיקה. אצל סי.אס. לואיס בנרניה זה אפילו הולך צעד אחד קדימה, והגיבורים עצמם של הסיפור הם שושלת המלוכה הלגיטימית. למקרה שמישהו פספס את הטיעון, אבל הנה מגיע יקיר המדור ג'י.אר.אר. מרטין ואומר, חבר'ה, זה לא ייגמר טוב. עכשיו, במשחקי הכס, לפחות בספר, כשמתארים את דנריס טארגרין, הצאצאית הגולה של שושלת המלוכה הלגיטימית, היא לפחות מתעסקת בזה לא מעט. האם זה באמת רעיון טוב שאני אחזור הביתה, אשתלט בחזרה על שבע הממלכות, אאחד אותן? האם אני לא אהפוך להיות סבא שלי? סבא או אבא, אני תמיד שוכח. הרודן המטורף ששורף את כולם וגורם למלחמת אזרחים, ומיד אחריה עוד אחת, וחורבן מוחלט של הארץ ומוות המוני. עכשיו, הטיעון של ג'י.אר.אר. מרטין, והוא כותב את זה במפורש בספרים כמה פעמים, זה שתראו, תנו לשושלת מלוכה לגיטימית לרוץ, ומתישהו זה יקרה, מתישהו אתם תקבלו את הרודן הפרנואיד המטורף, חסר העקבות, ששום דבר לא עוצר אותו, והוא פשוט מחריב הכל והכל מתרסק באשן. אפילו לוקח כדי לחדד את הטיעון, וממקד בחלק מהסיפור את הנקודה, על מישהו שהוא אמנם לא רודן מרושע, אבל הוא בהחלט קצת פסיכופת, והוא במודע, כחלק מהעלילה, פורש מאיזשהו ארגון בירוקרטי שאמור לפקח עליו, הפמייסטר קליבון, ואומנם זה לא נגמר בהחרבה של כל היבשת, אבל הוא כן מדגים עד כמה ההתנתקות מאיזשהם מנגנוני פיקוח יכולה להפוך אותך למפלצת, או לפחות ליוצר מפלצות. לא, יותר מיוצר מפלצות, הבן אדם, טוב, בספרים לפחות הוא, לא ניכנס לפרטים גרוטסקיים מדי, אבל בספרים הוא מענה אנשים בצורה די זוועתית כדי לגלות דברים מעניינים. הוא פסיכופת אמיתי. אז יש למעשה זה ששלטון יותר דמוקרטי ייתן גם תוצאות יותר טובות, זה לא דווקא עניין של טיעון פה או טיעון נגד, היו כבר דיונים מתמטיים בנושא. כן, הבחור בתמונה הוא המרקיז דה קונדורסה, אחד מהאנשים שהתלהבו וניהלו את המהפכה הצרפתית בראשיתה, מתמטיקאי, חבר האקדמיה הצרפתית למדעים ומהמייסדים של האקדמיה הזאת, ויש לו משפט מתמטי שמוכיח שדמוקרטיה תהיה יותר טובה. אחד מספרי ההסתברות הראשונים בהיסטוריה, בלתי קרי לחלוטין, אבל מרתק. ובואו מעלה את הטיעון הבא. תראו, הוא אומר, בואו נניח שהסיכוי של בן אדם ממוצע לקבל את ההחלטה הנכונה הוא קצת יותר מ-50%, אוקיי? אתם יודעים מה? נגיד שבן אדם ממוצע מקבל את ההחלטה הנכונה בסיכוי של, לא יודע, 80%. אז 1 ל-5 הוא יקבל החלטה לא נכונה, אוקיי? אנחנו רוצים להימנע מההחלטה הלא נכונה, מה נעשה? ניקח את הבן אדם הממוצע הזה ונדחוף אותו לתוך ועדה. וככל שהוועדה מכילה יותר אנשים ממוצעים כאלה, כך הסיכוי שהוועדה תקבל את ההחלטה הלא נכונה הולך וצונח, למעשה מאוד מהר. אוקיי? יש כאן איזו טבלה עם חישובי סיכויים, אבל בגדול, כל עוד הסיכוי שלכם לעשות טעות הוא קצת יותר קטן מהסיכוי שלכם לקבל את ההחלטה הנכונה,
להכניס אתכם לתוך ועדה או לתוך חבר מצביעים או חבר מושבעים גדול ככל האפשר, מבטח אותנו לחלוטין מפני טעות. אוקיי? שוב, זה אומר שאם אני לוקח את המלך המטורף, האחד, ויש לו סיכוי מסוים לקבל החלטה אסונית ולהוביל את המדינה למלחמת אזרחים, אם אני לוקח 500 כאלה והם צריכים להחליט ביחד כל פעם, זה פשוט לא יקרה אף פעם. לא תהיה מלחמת אזרחים ולא יהיו החלטות קטסטרופליות. אוקיי? עכשיו, אפשר לראות כמה יצירות מדע בדיוני דווקא, שבהן באופן משעשע יש את האלמנט הזה, מודעים לזה. סטאר וורס ספציפית, איכשהו they got it right. הם מבינו את העניין. אוקיי? יש עכשיו את הסדרה החדשה על המלחמות המנדלוריות, אני יותר מכיר את זה מכיוון הפאן פיקשן ומשחקי המחשב, אבל זה נכון גם לגבי הסדרות החדשות. אם תשימו לב, הוועדה המתכנסת של מועצת הג'די, בדרך כלל, עד כמה שהיא מעצבנת, בדיעבד צדקה. אוסף המטורף, או אוסף הג'די האמיצים שקמו להציל את הגלקסיה מהאסון והמרו את פיהם, את פיה של המועצה, בדרך כלל מסתבר שהם היו הבעיה שהמועצה ניסתה למנוע. כמה חבל שהמועצה אומנם צודקת, אבל קצת אימפוטנטית. צריך באמת לעשות משהו עם כל הג'דאיז האלה. ניקח עוד מעט שאלות, אם למישהו יש לכתוב בשאלות למרצה, אבל בינתיים בוא נעלה עוד נקודה קטנה לפני שאנחנו ממשיכים. בעצם אם החסמים והבלמים הדמוקרטיים נועדו לסכל את הטעויות הקולוסליות ולמנוע מאותם מלכים מטורפים וג'דאים חצופים להשתולל, בעצם אם נתאר את העולם מנקודת המבט שלהם, זה יהיה אפס די משעמם. ולכן אנחנו מגיעים מעובדה ידועה, איך מתחילים רוב הסרטים של דיסני, או בעצם רוב ספרות היאנג אדולטס באשר היא, צריך להרוג את ההורים. טוב, זה נכון גם לגבי סטאר וורס, אתה יודע, כאילו כל הגיבורים הגדולים של סטאר וורס יתומים. כן, באסה להיות ג'דה. כן. בכל מקרה, אם אנחנו מקבלים את הטענה שאפשר לייצב את השלטון ולמנוע את כל מלחמות העם והטווחים ההמוניים, כדי שבכלל יהיה סיפור, כדי שתהיה קטסטרופה, אפוקליפסה, מלחמה גלקטית, מרידות כלת בשתיות וכו', אנחנו צריכים בעצם לנטרל את הגורם הזה, כמו שרוב סיפורי היאנג אדולטס מנטרלים את ההורים בדרגות שונות של אכזריות. זה לא שהפנטזיה או המדע הבדיוני הגנרי, יש להם משהו ספציפי נגד דמוקרטיה, הם פשוט לא רוצים שהיא תהיה שם, כדי למנוע מהסיפור להתגלגל. ואפשר, אני חושב שקשה למצוא דוגמאות שבהן זה לא קורה. אחרי הכל, כן, גם, אפילו אם נלך לספרות, טוב, יש את הדוגמה כמובן קבועה של ספרות פוסט-אפוקליפטית, שבה כדי להתמקד בגיבור שצריך להתמודד עם סיטואציה קשה באמת, מוציאים את כל המבוגרים האחראים מהעלילה. יש בנטפליקס את הסדרה הנהדרת הזאת שבה מגפה פשוט השמידה את כל המבוגרים. אם אנחנו כבר עושים את זה, אנשים הבינו את זה. היא לא הייתה כזאת טובה, אבל זה נכון, הם באמת הרגו את כל המבוגרים. אנשים הבינו את שיטת דיסני לעומקה, זה כאילו זה ידוע. שאלות? עד כאן, ההפקה? כן, יש לנו כמה שאלות מהקהל. שאלה ראשונה מתמר קיספאפו, מה לגבי ההוביטים? הפלך ירוק ויש בו שלטון עצמי דמוי דמוקרטיה.
והם לא עושים כלום מעניין, נכון? כדי שמשהו יקרה, צריך לבוא המבוגר הלא אחראי, למשל גנדלף וחבורת האינפנטילים שלו, ולקחת את, את, את ההוביט המסכן ולהוציא אותו למסע תחת תואנות שווא של כסף וזהב. אם לא, מסתכלים... יש עוד עניין, אם אתם הולכים לשר הטבעות עצמו, אוקיי, אז לטולקין יש את הטיעון האובסיאני. הובס היה פילוסוף פוליטי שפעל בתקופת מלחמת האזרחים באנגליה, ובאופן מאוד לא מפתיע יש לו טיעון מאוד אנטי-ליברלי שאומר שהדבר הטוב ביותר בעולם זה דיקטטור גדול וחזק, כי הוא פשוט דואג שלא יהיו המון דיקטטורים קטנים ומעצבנים מסביב. אז הוא אולי מסוכן, אבל אתה בדרך כלל אם אתה חי בכפר, אז אתה, ויש דיקטטור אחד גדול בעיר הבירה והוא מספיק חזק, אז אתה לא מרגיש אותו. או אתה תרגיש אותו פחות מאת אוסף הברונים השודדים שיהיו כאן אם תהיה אנרכיה. במידה מסוימת, טולקין נושא את זה גם להוביטים בשר הטבעות, כי יש כל מיני מפלצות ואנשים לא אחראיים ושודדים שמסתובבים באזור, ויש למעשה איזשהו שבט של דונדיין שמגן על, על הפלך, וכשהדונדיין יוצאים למלחמה, אז בפלך מתחילים להרגיש את זה. וטולקין הוא לגיטימיסט, בשר הטבעות הוא לגיטימיסט מאוד קיצוני, כן? אנחנו חייבים להחזיר את האיש הנכון מהשושלת הנכונה לשלוט בעולם המערבי. עכשיו, יאמר לזכותו של טולקין שהוא מבין את הבעייתיות, אוקיי? ובמיתולוגיות הרקע הוא מתאר את ההידרדרות הבלתי נמנעת של שושלת המלוכה, רק שהתירוץ שלו הוא תירוץ פרמודרני של איכשהו התלכלך להם אדם, והם נהיו פחות טהורים. מרטין עושה את זה קצת יותר חזק. היי תמי, עוד שאלות? כן, יש לנו שאלה של האם אתה מסכים עם הטענה שיותר אנשים משמעו חיסון להחלטות רעות? כי אם נשים חדר מלא במלאכים מטורפים, ההחלטה בהכרח מטורפת של טלי האדם. נגיע לבעיות, אנחנו לא עוצרים בפוסטר של הכל טוב, אנחנו גם ממשיכים אל הבעיות של השיטה ואל הבעיות של הבעיות של השיטה. עוד שאלה? כן, אשמח אם יש לכם דוגמה ספרות ספקולטיבית לכיוון השני, דמוקרטיה ישירה או נוזלית למשל, או שאנשים מייצבים דמוקרטיה אלגוריתמית, נותנים להם לשלוט טכנוקרטית רוב הזמן, שאלה שאירה אברמוב. אוקיי, אני חושב שאנחנו נגיע לזה עוד מעט, לדברים דומים יותר מאוחר, בוא נחכה עם זה רגע. משהו פה, במצגת, את המצגת, כן. אני אחזיר את המצגת לרווחת כולם, עוד רגע. חזרה המצגת? כן. אוקיי. אז בואו נמשיך באמת. אוקיי, זה כדי להדגיש את הנקודה עם סטאר וורס, באמת בפאן פיקשן ובמשחקי המחשב, האמת שגם אם תחשבו על זה בתשעת הסרטים הקנוניים של סטאר וורס, בסופו של דבר מועצת הג'די או אוסף או מועצת המורדים בדרך כלל צודקת, ובדרך כלל כשהגיבורים שלנו מנסים לפעול עצמאית על דעת עצמם ולהציל את העולם
בניגוד לדעת המועצה, זה לא נגמר טוב, כן? אנקין הצעיר והחמוד, אנחנו מאוד אוהבים אותו בסרט הראשון ובסרט השני, ואנחנו מאוד לא מבינים מה למה המועצה המעצבנת לא רוצה שיחנכו אותו בתור ג'די, עד שמגיע הסרט השלישי, וכן, אנחנו מבינים למה. אבל אותו סיפור חוזר על עצמו בפאן פיקשן למעשה שוב ושוב ושוב. יש למעשה משחק מחשב בסדרת סטאר וורז שכולו מוקדש לעובדה שאתם כפרוטגוניסט, כגיבור, כל הזמן מקלקלים ועושים דברים. אז בואו נחזור רגע, אם כבר דיברנו על הרפובליקה והאימפריה, בואו נחזור רגע לרפובליקה והאימפריה המקורית, הזאת שכולנו היינו רוצים לחזור אליה, הרפובליקה הרומית. הבחור בתמונה כאן, בתמונה הקטנה יותר, זה פליני הצעיר, הוא חי בימי הקיסר טריאנוס, והוא היה פעם סנאטור, לא, הוא לא היה רק סנאטור רומי, באיזשהו שלב היה גם יושב ראש הסנאט. וזה סיפור טוב שכדאי להכיר. בשבתו כיושב ראש הסנאט התגלגל לידיו משפט רצח, אוקיי? אפריניוס דקסטר, סנאטור אחר, נמצא מת בחבילה שלו בקרטגו, ואנשי משק ביתו הגיעו למשפט בסנאט, כי יכול להיות שהם רצחו אותו, יכול להיות שהוא התאבד והם רק עזרו לו להתאבד. יש כל מיני אפשרויות, וצריך להכריע בסנאט על גורלם של כמאה בני אדם, ועל האם לנקום את מותו של הסנאטור, או שהוא רק התאבד, והיה מספיק מניה כדי לא להשאיר מכתב. אחרי ויכוחים ארוכים, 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 התפלגות הקולות בסנאט היא בערך 30, 40, 50, הרוב הקטן רוצה זיכוי, הם אומרים, עזבו אתכם באמא שלכם, הבן אדם מתאבד. 40 מחברי הסנאט פחות או יותר אומרים, תקשיבו, הם כנראה אשמים במשהו, בואו נגלה אותם, ועוד 30 אומרים, מוות. והדרך הקלאסית כמובן להכריע בהחלטות כאלה, זה לפתוח עץ, זה לשאול האם הם אשמים או לא אשמים. תסכמו את המספרים, רוב יהיה בעד, כן, אשמים, עכשיו צריך להחליט על העונש. ועכשיו רוב עצום יהיה נגד עונש מוות, והאנשים היקרים ישלחו לגלות במכרות המלך של סרדיניה. אבל פליני לא אהב את הרעיון. לגמרי במקרה הוא היה מהחמישים שדרשו זיכוי. והיות והוא יושב ראש הסנאט, הוא אמר ככה, תקשיבו חבר'ה, זה לא הגיוני. יש לנו רוב לזיכוי. הרוב הזה צריך לבוא לידי ביטוי. אני סופר ראשים לפי שלוש אפשרויות, גלות, מוות וזיכוי. זה מה שאני עושה. אני יושב ראש הסנאט, ואני מנהל את ההצבעה הזו, וזה מה שיקרה. היה המון רעש בסנאט, הרבה מאוד ויכוחים וצעקות, אבל פליני עמד על דעתו שזה לא הגיוני להצביע כאן בזוגות על האפשרויות, ולכן הוא ציפה כמובן שיהיה זיכוי, כי כל אלה שדורשים מוות יצביעו מוות, כל אלה שדורשים גלות יצביעו גלות, וכל אלה שדורשים זיכוי יצביעו זיכוי, והם יותר. זה לא מה שקרה, אוקיי? אתם יכולים רגע לנחש מה... אם אתם הייתם מתובכי עונש מוות במקרה הזה, מה אתם הייתם עושים? הקהל לא יכול לענות לנו, אז תענה בשבילהם. אז מה שהם עשו היה להצביע גלות. פליני התעצבן מאוד, אבל זה לא עזר לו. יש עכשיו רוב של 70 סנאטורים מול 50 לגלות, ופליני יכול לצרוח ולהשתולל ולצעוק שזו מניפולציה מכוערת ורמאות ושקר, אבל זה לא יעזור לו. הסנאטורים הצביעו, ומהאנשים המסכנים נשלחים לגלות במכרות המלך של סרדיניה. מה שיפה בסיפור הזה זה שכולם יוצאים מאוד לא מרוצים מהפרוצדורה הדמוקרטית. פליני צורח שמיעוט נחוש של 30 סנאטורים שקרנים, היטו את התוצאה משום שהם שיקרו בהצבעה שלהם.
אותם 30 טוענים שפליני עצמו ניסה לעוות את התוצאה על ידי ההימנעות שלו מההצבעה המסורתית על אשמה או זיכוי ואחר כך על עונש, וניסה בדרך לא דרך תכחנית ומלוכלכת לגרום לזיכוי, שזו תוצאה שהם לא רוצים. אז זה די יפה שרוב בסנאט לא מרוצה מתוצאות ההצבעה, ובעיקר לא מרוצה מהאופן שבו התגלגלו הדברים ומהמניפולציות שהיו כרוכות בעניין. ומי שהכי יוצאים לא מרוצים זה 100 אנשים מסכנים שנשלחים למחרות המלך של סרביניה, אבל זה מביא אותנו לעובדה שמעבר לכך שרוב הסופרים לא נוקטים בתיאור של שלטון דמוקרטי כדי שהסיפור יהיה מעניין, יש גם בתוך הז'אנר הרבה ביקורת ואפילו הסוג של התמרמרות מול עצם הרעיון של שלטון דמוקרטי. אולי זכות בחירה להמונים לא הייתה רעיון כזה טוב. אם אנחנו הולכים לספרות הפנטסטית, לפעמים הרוב הוא הבעיה, כן? כאילו, אפשר לחשוב על אקסמן, שבו המוטנטים החמודים שלנו צריכים להגן על עצמם מאוסף האנשים הנורמליים המפחידים והמסוכנים שרודפים אותם. יש כמובן את הדוגמה הקלאסית של הארי פוטר, שבה המחשבים צריכים להסתתר ממוגלגים. מה שמשעשע, כי לאורך רוב הסדרה אנחנו כמובן לומדים על התככים של קוסמים מרושעים בניסיון להפיל את העולם המוגלגי ולא להפך, אבל כן, הקוסמים צריכים להסתתר, ולמה הם צריכים להסתתר, זה אמור להיות כל כך ברור מאליו שכמעט לא מתעסקים עם זה בסדרה. עכשיו, יש פה את הנקודה הקטנה שבשתי הסדרות זה מאוד ברור שהרוב דוחף פה את המיעוט להתגוננות יתר, והרוב הוא הבעיה. אנחנו יכולים לראות שיש לנו סוג של היפוך לטענה שדמוקרטיה היא שלטון יעיל, זאת אומרת, אמנם רוב יימנע מהדבר המטומטם ביותר האפשרי, אבל הרוב גם בגדול יימנע מהפתרון היצירתי או הנועז או המלא חמלה ביותר, הרוב יתכנס לרוב. כלומר, אם למשל יש לנו הטיה פסיכולוגית לכיוון של תיעוב עמוק ופחד נוראי ממוטנטים, זה אומר שהרוב ייגררו לכיוון של לרדוף את המוטנטים. וזה אומר שהמוטנטים יצטרכו להגן על עצמם, וזה אומר שהרוב הדמוקרטי הוביל אותנו לקטסטרופה שמתוארת, נאמר בסרטים המאוחרים של אקסמן. אז אם נסתכל לרגע על שלוש דוגמאות של ספרות קלאסית ממש, תור הזהב וקצת אחריו, אפשר לראות סופרים ש... לא נמנעו מהדיון הדמוקרטי, אלא ממש תקפו את השיטה כמעט ישירות. אחד מהבולטים זה היינליין, אולי הבן אדם היחיד שהצליח, שהתענו עליו, שהוא ליברל פשיסט ואנרכיסט בנשימה אחת. מה לעשות? ובספר הברברני ביותר שלו, בדי זמן לאהבה, הוא בעצם אומר, תראו, הבעיה זה שאנחנו לא כל כך רוצים את השלטון המרכזי הזה, כל הערים הצפופות והמדינות הגדולות, הם הבעיה. מה שהיינו רוצים, כמובן, זה מערב עד אין קץ, כמו במערב הפרוע, אם המקום מספיק צפוף בשביל שתצטרך להציג תעודת זהות, זה הזמן לברוח משם אל... החזית החללית מאוד נוח, הופכת להיות חסרת גבולות, ושם רחוק מכל שלטון או עזרה, הצורה האידיאלית זה בתי אב משפחתיים קטנים שכובשים את הספר מייל אחר מייל.
שמצד אחד יש משהו מאוד רומנטי ומאוד כנה בחזרה הזאת לשורשים של יחידות שבטיות קטנות לפני שבעצם הצורך לשלטון מרכזי עלה, מה שהיילין מזניח בסיפור מאוד בנוחיות, זה את העובדה שאתה די צריך את השלטון המרכזי ואת המשאבים הריכוזיים כמו תעשייה ומדע ורפואה בשביל שבכלל תוכל לצאת לכבוש את המערב. אחרת אתה די נשאר במערה שלך במקור. בהקשר הזה לאורסולה לגווין, השם יקום דמה, יש, אני לא יודע אם היא כתבה את הסיפור הזה לפני היינליין, אוקיי, לפני די זמן לאהבה, אבל יש לה, אוף, אני רגע, שכחתי מה רציתי להגיד, אני אחזור לזה עוד רגע. רוצה לדבר על התלת רגליים, סדרת אהובת נעורנו בינתיים? או, סדרת נעורנו האהובה, מעניין כמה מהאנשים שצופים בנו כרגע ראו את הסדרה הזו בנעוריהם, יש בה כמובן את התלת רגליים ה... שמשתלטים על כדור הארץ. דרך אגב, הם דוגמה מאוד מעניינת לבנבולנט דיקטטור, לדיקטטור טוב ומיטיב שלוקח את ההמון הארצי הנבער והופך אותו למשהו באמת מתורבת ורגוע, משתילים לאנשים איזה לוחית בראש שגורמת להם לא לרצוח אחד את השני כל הזמן. ולהיות מתורבתים ונעימים יותר, והתלת רגליים מביאים לנו טכנולוגיה שלא הייתה קודם. תראה, רק אם הם היו מוסיפים גם כניסת USB, הייתי קונה. כן, האמת שגם אני, גם אני, יש את העניין הקטן הזה שהם רוצים להעריץ את כדור הארץ למשהו שדומה לעולם שממנו הם באו, ואז כל האנושות ייכחד בגלל שהאטמוספירה תריל את כולנו, ולכן לצערנו הרב אין ברירה וצריך לבעוט אותם החוצה מכדור הארץ. איזה מזל שהם כל כך חלשים שאפשר לבעוט אותם, כאילו שבעיטה אנושית הורגת אותם, ולכן קל איכשהו לנהל את הסיפור הזה של המרד. והמרד באמת מצליח בסופו של דבר, אני מצטער על הספוילרים, אבל כן, המרד מצליח, התלת רגליים נעלמים, חזרנו סוף סוף לשלטון עצמי של האנושות, והדבר הראשון שקורה לשלטון העצמי הזה, זה שהוא מתפרק לאוסף של יריבויות לאומיות ושוביניזם וגזענות, כמה חבל. אם רק יכול היה להיות... דרך אגב, אורסולה לגווין, כן. יש לה סיפור קצר ויפהפה. שבו היא מתארת איך האנשים החכמים והאינטליגנטים השקיעו את מיטב כספם בחללית גדולה, לפני שכדור הארץ מתרסק לחלוטין מבחינה פוליטית, מבחינה אקולוגית, ונמלטים לחלל כדי להקים קולוניה, והפעם לעשות את זה נכון, אלא שהם מביאים איתם, כמובן במהלך הסיפור, אתה מבין שהם הביאו איתם את כל השק הצרות, הגיע איתם, הם עדיין בני אדם, הם עדיין מאמינים באמונות פלות, הם עדיין גזענים, הם עדיין כל מה שאתם רוצים, זה עדיין... כל מה שקורה לנו זה שאנחנו מקימים מחדש את כדור הארץ על כל הבעיות שלו במקום חדש. כמו שאמר לי מישהו פעם על טכנולוגיה חדשה, זאת בהחלט הפעם האחרונה שאנחנו נצטרך לעשות את זה נכון מההתחלה שוב. כן, זה ציטוט נפלא, זה ציטוט נפלא. כן, ומי שאולי מבקר התהליך הדמוקרטי של זמנו, בצורה ישירה, בלי לברוח לחלל או לחייזרים, אלא ממש מדבר על ארצות הברית, זה אייזק אסימוב באחד מהסיפורים הקצרים המבריקים שלו, פרנצ'ייז, זכות הבחירה, שבו הוא מבקר את המנהג הפופוליסטי של זמנו להתלהב יותר מדי עם מסקרים וסטטיסטיקת בחירות,
ומצמצם את מערכת הבחירות עד אבסורדום לבן אדם אחד שעובר סקר ממוחשב, אותו הבוחר של הבחירות. עכשיו, זה דרך אגב, אם אתם זוכרים רגע את הטיעון של קונדורסה מלמעלה, אוקיי? אז באופן מאוד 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 ברור, אסימוב, אני לא יודע אם במתכוון או שלא במתכוון, זו שאלה מאוד טובה, הופך לחלוטין את הכוונה המקורית של קונדורסה לפחות בבחירות. כי שוב, אם המצביע האידיאלי יעשה טעות קולוסלית ויצביע עבור האפשרות הגרועה ביותר האפשרית בנאמר 1 מ-10, אז לקחת מיליון בוחרים כאלה יבטיח לנו כמעט ב-100% שטעות כזו לעולם לא תקרה. אבל אם אני בוחר את המצביע החציוני, את המצביע הסביר הזה, אני בוחר אותו בפינצטה, אני חוזר לסיכוי המקורי שאדם בודד יעשה את הטעות. כאן אסימוב נכנס לאיזה טיעון טכנו-אוטופיסטי שבו הוא אומר, הוא לא באמת בוחר, מה שהוא עושה הוא נעל שאלות, והמחשב, מולטיבק האגדי, מנתח את גלי המוח שלו, הדופק והזיעה, ובעצם מחשב את הרגשות שלו יותר טוב ממה שהבן אדם יכול להגיע לעצמו, וזה הולך בעצם לטיעון של אסימוב לאורך זמן, שבעצם המחשבים היו יודעים יותר טוב מאיתנו, ואנחנו עוד נחזור לאסימוב בהמשך. אז בוא נדבר שנייה על מה גורם בעצם לכשלים דמוקרטיים באופן יסודי, ואחרי הדיון הקצר הזה ניקח שוב שאלות מההפקה. אבל בעצם עד עכשיו דיברנו על איזשהו מודל דמוקרטי מאוד מופשט. שואלים את האנשים, האם אתם רוצים לעשות טעות קולוסלית או לא? באיזושהי שאלת כן או לא, ומצפים מהם לענות לא. אפס, זה לא ממש מה שיש לנו במציאות. יש את העניין הקטן הזה, דרך אגב, זה גם מה שאתם רואים כרגע, גם מגיע מקונדורסה, השתבח שמו. כשיש לכם, כשאתם מקבלים החלטות, כן, אתם, לא יודע, אתם שלושה אנשים שמנסים להחליט לאן לצאת לטייל. אפשר בקלות לתאר סיטואציה שבה אני מעדיף את אפשרות א' על ב' על ג', גיא מעדיף את ב' על א' על ג', והבת שלו מעדיפה את ג' על א' על ב'. אנחנו משקללים, אנחנו בודקים לאיזו אפשרות יש רוב, ואנחנו מקבלים שלאלף יש רוב ברור על בית, לבית יש רוב ברור על גימל, לגימל יש רוב ברור על אלף, לכן אנחנו יודעים שאלף עדיף על בית, עדיף ממש על גימל, עדיף ממש על אלף, עדיף ממש על בית, עדיף ממש על גימל. מה שנקרא בהגה הישראלית שלום וביטחון, ברגע שיש לך יותר משיקול אחד ומערכת העדפות שלך, היא לא רק על שאלה פשוטה של כן ולא, מאיזושהי הכרעה פשוטה שבה היינו יכולים לסמוך על אנשים הגיוניים שלא לפשל יותר מדי, אנחנו מקבלים סבך שלם של שיקולים ושיקולים סותרים ותנועות עומק, שכבר הרבה פחות קל למפות אותו להחלטת רוב. למעשה, דרך אגב, יש ענף במתמטיקה פוליטית שנקרא Social Choice Theory, שבזה הוא מתעסק. ואחד מהדברים היפים שאפשר להוכיח בסושיאל צ'וייס, זה שהסיכוי למעגל מהסוג הזה הוא די גדול. הוא די גדול. זה קורה. זה קורה הרבה, העדפות מעגליות כאלה. אוקיי, לפני שאנחנו ממשיכים עם בעיות דמוקרטיות, שאלות מהקהל? כרגע אין שאלות. אוקיי, אז בואו נמשיך להסתבך. למעשה המצב שבו לציבור די קשה להכריע ויש לו כמה וכמה זוויות סותרות שהוא פורס את הבעיות שלו לאורכן, גורר אחריו שכדי שמשהו באמת יקרה בשלטון דמוקרטי, מישהו צריך
לנקוט בפעולה ולבצע איזושהי מניפולציה. עיין ערך פליני הצעיר והמניפולציה הלא מוצלחת שלו. אבל יש אנשים שעושים מניפולציות מוצלחות, ולמעשה אחד מהדברים שהייתם רוצים לעשות, אם אתם סופרים, לא רק סופרי ספרות פנטסטית, אלא אפילו סופרים נורמליים, כמו ג'יימס קלוול, אתם רוצים להציג גאון פוליטי בפעולה, אתם רוצים להראות מישהו שמצליח להטות את הכף נגד כל הסיכויים, לנווט את הספינה בין המשברים, ולהצליח לעשות את המניפולציה הנכונה במקום הנכון, כדי להטות את הכף. למשל? עכשיו, אסימוב הוא דוגמה טובה למישהו שמנסה לעשות את זה, ו... כמו ג'יימס קלוול, הוא לא באמת יודע איך מתארים מניפולציה טובה, כי הוא לא מכיר את הדוגמאות ההיסטוריות הטובות, אוקיי? ג'יימס קלוול הוא גם דוגמה טובה. דרך אגב, מרטין, אם תחשבו רגע על משהו כמו וריז, או במשחקי הכס, או טייווין לניסטר, יש אצלו דמויות שהם מניפולטורים פוליטיים בחסד. ליטל פינגר, אלא ש, אני חושב שמחוץ לליטל פינגר, שאנחנו יודעים איך הוא גומר, שימו לב שמרטין לא מתאר לכם לפרטיו, לפרטיה, אף מניפולציה פוליטית, אף מניפולציה. אנחנו לא רואים את מאחורי הקלעים של החתונה האדומה, אנחנו יודעים שיש כזה. אנחנו לא רואים את הכרחים של וריאז, אנחנו יודעים שהוא עושה כאלה, אוקיי? מרטין מודע לגבולות שלו, שזה יפה. אסימוב לא. אסימוב בסדרת הבלש ביילי, שזה הפריקוול לרובוטים של שחר וכאלה דברים, מתאר כל הזמן תככים פוליטיים מסובכים. יש אצלו דמוקרטיה מתפקדת ויותר מאחת. הארץ היא דמוקרטיה מתפקדת, הקולוניות בחלל הן דמוקרטיות מתפקדות, ויש הרבה מאוד תככים ביניהן. למשל, ברובוטים, רגע, יכול להיות שזה כן ברובוטים של שחר, אני לא זוכר, יש תיאור של איך אנחנו מנסים לבצע מניפולציה נורא מסובכת בדעת הקהל. כן, אני הרשע בסיפור הזה, אני רוצה למנוע מהאפשרות של כדור הארץ ליישב את הגלקסיה. אני רוצה שיתנו לי ליישב את הגלקסיה ברובוטים, למרות שהרוב לא יסכים אף פעם, כי זה מסוכן והרובוטים השתלטו לגלקסיה בעצמם, במקום לתת אותה לנו, אוקיי? והרוב יודעים את זה. אז איך אני אשיג רוב בפרלמנט? כן, אני אקח את הגאון הפוליטי הנפלא, דוקטור פלסטאף, שמנסה לעשות את הדבר הנכון, ואני אגרום לו להיות מואשם ברצח של רובוט, למרות שלאף אחד לא אכפת מרובוטים. כן. אל תלמדו מאסימוב לעשות מניפולציות פוליטיות. כאילו, הוא לא יודע איך עושים את זה. בוא ניקח בן אדם אמיתי ומניפולציה אמיתית שהיו לה השפעות די ארוכות טווח. אז 5 דקות tour de force של איך עושים מניפולציה דמוקרטית, אוקיי? אמיתית. אנחנו בשנת 1860, אוקיי? רגע לפני מלחמת האזרחים האמריקאית. לינקולן הוא רפובליקאי. הרפובליקאים הם המפלגה שמייצגת את האינטרסים של הערים הגדולות והתעשייה. הם עדיין מיעוט בארצות הברית, הם מיעוט בעצם כבר כמעט רוב הזמן. אבל הם מיעוט שהולך וגדל, והם רוצים פעם אחת בחיים להצליח סוף סוף לנצח בבחירות. מולם עומדים כל החקלאים, שחולקים פחות או יותר לחקלאים דרומיים תומכי עבדות, וחקלאים צפוניים קטנים מתנגדי עבדות. העניין עם החקלאים הצפוניים זה שהם פוחדים מחוות עבדים גדולות. כן, אם אתם חווים קטנים במונטנה,
זה לא שאתם אכפת לכם כל כך מזכויות שחורים, העניין הוא שאם יבואו חוות עבדים גדולות למונטנה, אתם תדרדרו לעוני מחפיר. אוקיי, יהיו כמה עשירים גדולים, רוב הסיכויים שאתם לא תהיו שם. אוקיי? עבדות מפחידה את אוסף החוואים הקטנים בצפון. אבל אף אחד לא מדבר על עבדות, זה הנושא שאסור להזכיר בפוליטיקה האמריקאית, ושוב, הנושא הכלכלי הוא זה שמכריע בחירות כבר 100 שנה. אנחנו מגיעים ללינקולן. לינקולן רוצה לנצח את הבחירות לנשיאות, הוא רוצה סוף סוף שהמפלגה הרפובליקאית תיקח. מה שהוא עושה, הוא עומד מול הנציג של המפלגה הדמוקרטית, הפוליטיקאי המאוד פופולרי, דייביס, ומנסה, מה שהוא מנסה לעשות, זה לגרום לפיצול במפלגה הדמוקרטית. אתם מבינים? אם רק נצליח לגרום לכל החקלאים הקטנים בצפון, להצביע על סוגיית העבדות, במקום על השאלה הכלכלית, אנחנו הרפובליקאים לוקחים את הבחירות. אבל איך לזה זה לא עושה את זה? הרי אכפת להם הרבה יותר מהחתיכת אדמה שלהם. אז למזלנו, הדמוקרטים עשו לנו כבר חצי עבודה, מילאו את בית המשפט העליון בדמוקרטים קיצוניים וגזעניים, כן, המפלגות היו קצת הפוכות במאה ה-19, ולמעשה מאיימים לבטל את האיסור על עבדות גם בצפון. אוקיי? יש פסיקה של, במקרה של עבד משוחרר בשל דרד סקוט, שהגיע לבית המשפט העליון, ואת הפסיקה של בית המשפט העליון אפשר לפרש כאי אפשר לאסור על עבדות. אי אפשר. החוקה מאפשרת לך להיות בעל עבדים בכל מקום בארצות הברית. לינקולן עומד מול דייביס ושואל אותה את השאלה האסורה. מה דעתך על סוגיית דרד סקוט? עכשיו דייביס בצרות, כי אם הוא אומר, אני בעד בית המשפט העליון, הוא מאבד את משרת הסנאטור שלו כאן, ולינקולן מנצח אותו מקומית. אם לעומת זאת הוא אומר, אני נגד בית המשפט העליון כאן, צריך לשמור על הצפון נקי מעבדות, יהיו לו צרות בבית, בדרום, כשהוא ינסה להיות המועמד של דמוקרטים לנשיאות. הוא נושם נשימה עמוקה ובוחר באופציה השנייה. הוא זוכה במשרת הסנאטור שלו, נוסע דרומה אחר כך להיות המועמד בפריימריז של המפלגה הדמוקרטית, ושם יש צרות צרורות, עושים לו את המוות, ולמעשה זה נגמר בזה שהוא נבחר בתור המועמד של המפלגה, והמפלגה מתפצלת. המפלגה מתפצלת, וארצות הברית מתפצלת עכשיו לשלוש קבוצות, והרפובליקאים לוקחים את הבחירות. מי ששולט בציר שעליו אנחנו מחלקים את האג'נדה שלנו, שולט בתוצאה. אז ככה עושים את זה. עכשיו, גם אם אנחנו לא רק שולטים בציר, אלא גם אם אנחנו פשוט מנסים להגיע לאיזושהי חלוקה סעיפית, של ההצבעה, אנחנו יכולים לקבל תוצאות שהן קצת פחות מהגיוניות. למשל, תחשבו על המצב הבא. אוקיי, זו דוגמה, האמת שבאופן מפתיע, בתיאוריה, זו דוגמה מודרנית יחסית. בואו נניח שיש לנו שלושה שופטים שמנסים להכריע האם גיא הפר חוזה מולי. אוקיי, אני מאוד כועס על הפרת החוזה, ואני תובע את גיא. עכשיו, השופטים צריכים להחליט בשתי שאלות עקרוניות, האם החוזה היה תקין והאם הפרתי אותו. ובואו נגיד שכל השופטים מסכימים שאם החוזה היה תקין והפרתי אותו, צריך להרשיע אותי בדין. אותי בדין. אתה תובע אותי, צריך להרשיע אותי בדין. כן, נכון, סליחה. אז... מה ששני שופטים מחליטים זה, כן, החוזה היה תקין. שניים משלושה. שניים משלושה חושבים שאכן הייתה הפרת חוזה. אבל לא אותם שניים. אבל, וכל השופטים מסכימים
שאם הייתה הפרת חוזה והחוזה היה תקין, צריך להרשיע את גיא. אבל זה לא מה שקורה. זה לא מה שקורה. רוב מוחלט בבית המשפט מסכים שהייתה הפרת חוזה, החוזה היה תקין, ועם שני התקנים מתקיימים צריך להרשיע את גיא, וגיא זכאי. ידעתי. אתה לא מקבל את האופניים חזרה, דרך אגב? איך זה יכול להיות? מושע! בית המשפט מושחת! מה זה הדבר הזה? אז באמת, אם אנחנו מסתכלים על כמה דוגמאות היסטוריות, אם ובלי התמיכה המתמטית, אנחנו יכולים באמת להזדהות עם תחושת הייאוש של כמה מסופרי המדע הבדיוני, שאומרת, תראו, דמוקרטיה, הכרעת רוב, היא פשוט לא רציונלית. החבר'ה האלה משוגעים. עכשיו, למעשה יש לנו אוסף עצום של משפטים מתמטיים ודוגמאות שאכן מוכיחים שהם צודקים. אכן, דמוקרטיה היא לא רציונלית, יש בה תוצאות מאוד מוזרות, אוסף מאוד עצום של פרדוקסים לוגיים, משפטי בלתי אי אפשרות, והכרעת רוב ניתנת למניפולציות מאוד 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 מורכבות. בוא נעבור לדיקטטורה. כי בן אדם אחד... לדיקטטורה זה יפתור את הבעיה. כי בן אדם אחד יהיה רציונל. ולא יהיה, כן, ובן אדם אחד כידוע לנו חסין מפני כל מניפולציה. לגמרי, לגמרי חסין ממניפולציות. זה המקום אולי להתוודות על העבר האפל, שלי ושל עומר, ולגלות ששנינו בעצם עבדנו בעבר בחברה שעוסקת בסחר אלקטרוני, באי-קומרס, וכחלק מההצגה שלה למשתמשים, ניסינו לעשות עליהם מניפולציות, לא? הצלחנו גם, כן. זה אפילו די קל, זה אפילו די קל מסתבר. כאילו, במידה מסוימת, רוב מה שעשינו היה מניפולציות מאוד מאוד טריוויאליות, כן, ברמה שמה שסופרים עושים, כשמסדרים אחרת את החטיפים בשורה וגורמים לכם להוציא יותר כסף. כן, מבצעים בקופה, אנשים שקנו חכה לדיג, גם קנו קרסים, וכן הלאה, כל דבר, כדי שאתם, רגע לפני שאתם מגעצים את כרטיס האשראי, תקבלו איזושהי החלטה אימפולסיבית, ותפשלו מבחילה רציונלית ברגע האמת, ואם אנחנו מצליחים לעשות את זה לכרטיס האשראי שלכם, כנראה שאפשר גם לעשות את זה לכם בתור בוחרים. אנחנו נדבר עוד... אם אתם רוצים עוד דוגמה קלאסית, תחשבו על כל סוחר מכוניות, שאתם רוצים לבחור מכונית מסוימת, ולוקח אתכם רגע לראות בצד מכונית, שברור לחלוטין שאתם לא תבחרו בה. אתם יודעים למה הוא עושה את זה? כי ההכנסה של המכונית הנוספת הזאת לשיקול, למרות שאתם לא תבחרו בה, ואין שום סיכוי שתבחרו בה, מתי את הבחירה שלכם. זה okay? נקרא שיטת המנה היקרה ביותר בתפריט. Okay. בואו נגנה לכם סוד, כשאתם יושבים במסעדה, ואתם רואים מנה עם מחיר מגוחך ב-20-30% מעל המחיר הבא בתור, ורכיבים יוקרתיים בתיאור פלצני להחריד של המנה, בואו נגלה לכם סוד, אף אחד במטבח לא רוצה להכין את המנה הזאת. היא יקרה, היא מסובכת, היא לוקחת זמן, חומרי הגלם עלו המון כסף, יש סיכוי שהמסעדה אפילו לא מרוויחה עליה. המטרה של המנה הזאת בתפריט, זה שתוכלו להרגיש יותר טוב עם עצמכם, כשאתם מזמינים את המנה השנייה הכי יקרה בתפריט, שהיא מה שהטבח באמת היה רוצה להכין. אבל אנחנו עכשיו... כן. עכשיו רק הערה אחת, אם תחשבו על זה לרגע, כשאתם מקבלים החלטה, כל החלטה אמיתית שאתם מקבלים בחיים, יש לכם אוסף גדול של שיקולים. אני רוצה לבחור דירה. האם הדירה נוחה, האם השכונה טובה, איך בתי הספר באזור, איך התחבורה. יש לי בעצם בתוך הראש אוסף של המון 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 מצביעים קטנים, שכל אחד מהם
מצביע להעדפה שלו, ואני משקלל אותם. זה אומר, חברים, שכל אוסף המשפטים על פרדוקסים ואי אפשרות ותוצאות מוזרות והטיות, הכל תקף לגבי הפסיכולוגיה הפרטית שלכם כאינדיבידואלים. במיוחד אם אתם שליט יחיד וטיפה נוטה למצבי רוח. אנחנו נגיע עוד רגע לאחד מהספרים שלטעמי הוא העד אבסורדום של הביקורת, העד אינפינום של הביקורת נגד דמוקרטיה, ואחרי זה אנחנו ניתן זמן לשאלות מהקהל, אבל באמת מי שלוקח את הביקורת על הדמוקרטיה והופך אותה ממש לביקורת מיזנטרופית קשה, הוא כמובן חביב המדור, J.R.R. מרטין. בספר שלו, שהוא ספר מדע בדיוני חביב, לחלוטין לא קשור לסדרת משחקי הכיף, הכס, שנקרא מסעות טף. מי שרוצה לקרוא את הספר ושלא יהיו לו ספוילרים שישים אותנו על מיוט לשתי דקות. 3, 2, 1, הנה אני מספר על טף. טף הוא בחור פציפיסט, בודד, חובב חתולים שנופלת לידיו ספינת חלל עם שפע של כלי נשק ומפעלים למניפולציה ביולוגית, ואיתה הוא יוצא מאזור הנוחות שלו, שכנראה הוא מרכז תל אביב לפי הפרופיל, ומשוטט בגלקסיה ונתקל שוב ושוב באיזשהו כוכב בעייתי, שבו לאנשים יש נטייה איומה ונוראה להתפוצצות אוכלוסין, יש להם איזו אמונה תפלה דתית יוקדת ובוערת, שחייבים להרשות ילודה בלתי מרוסנת כדי למקסם את הסיכויים להפיק את משיח צדקנו, את קפיצת הדרך, ומה שהוא לא עושה בסדרה של סיפורים קצרים, להביא להם מזון שהוא יותר זול, יותר אפקטיבי, אנרגטית, יותר טעים ומה לא, כל פעם שהוא מספק להם עוד אוכל, האוכלוסייה רק הולכת וגדלה, ובעיית הרעב לא נפטרת אף פעם, עד שבסוף הספר הוא מספק להם צמח פלאי ומיוחד, פסגה של הנדסה ביוכימית, שהוא גם זול, גם גדל בכל תנאי, גם מנצל זבל אפקטיבי אנרגטית בשביל לגדול, גם כל פרי הוא שונה מהאחר כדי שלכל טעם ולכל צרכן יהיה את הפרי האהוב עליו, וגם אפס בטעות כאפקט לוואי מעקר 99% מהאוכלוסייה. מה שמבטיח הידלדלות דרסטית באוכלוסייה תוך דור 2, בעצם מרטין לוקח את גישת העד אבסורדום ואומר, תקשיבו חבר'ה, כל האנשים האלה בגדול רובם מיותרים. שאלות מהקהל לפני שממשיכים? לא, הרגע לא. לא, נהדר, אז אנחנו יכולים לעבור לשאלה ואנחנו נאלץ לענות עליה רטורית. איזה קבוצה סוציו-אקונומית של אנשים נוטה ביותר להפוך לקיצונים אלימים? לא סתם לחבר'ה פסיכים עם נבוט, אלא ממש למנהיגים מפורשים אקטיביים של ארגוני טרור. קחו על זה עד 10 לחשוב על זה, תנסו לצנזר ברקע את כל הטיות המלוכלכות הקטנות שלכם, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כן, במי אנחנו צריכים לחשוד, עומר? Unfortunately, התשובה היא מהנדסים. מהנדסים, כמוני וכמוך. למען האמת חייבים להודות, אנחנו מדברים בעיקר על מהנדסים שאין להם השכלה הומניסטית או דתית מסודרת. מהנדסים שיש להם צורך לפתור בעיות חברתיות, רצון לפתור בעיות חברתיות, אבל לא מודעים לכל הבעיות שבוגרי מדעי הרוח או החברה או אנשים שיצאו מאשכרה בתי ספר מסודרים לדת
מכירים. לכן, מה שהם עושים, זה את מה שכל מהנדס עושה, הם מחפשים טקסטבוק, חייב להיות פתרון טקסטבוק לכל הבעיות הנוראיות שלנו. איזושהי מניפולציה קיצונית שהיה אפשר לקחת אל האוכלוסייה בשביל סוף סוף ליישר אותה כמו שאנחנו המהנדסים היינו רוצים. אז באמת, בואו נציג לכם שני בוגרי פקולטות מובילים, אחד מתמטיקאי מבריק לכל הדעות, והשני בוגר גאה של הפקולטה לכלכלה באוניברסיטה המובילה בארצו, ושניהם אכן נקטו בסדרה קיצונית של מניפולציות על הציבור שהיה צריך לקחת בשביל סוף סוף להשליט מה שנתפס ביניהם כהגיוני. כן, אז אכן הבחור הסימפטי בצד שמאל, אם אנחנו חוזרים לאסימוב, זה הארי סלדון, אותו בן אדם שהחליט שאם רק נפתור מפשבעות דיפרנציאליות מספיק זמן ונקים כדי לתמוך בהם ארגון סתרים חמוש כדי להשפיע על כל הגלקסיה, ובצד ימין אפשר לראות את בן לאדן, בוגר אוניברסיטת המלך, הפקולטה לכלכלה בסעודיה, שגם החליט לנקוט בסדרה, להקים ארגון חמוש ולנקוט בסדרה של מניפולציות כלפי הציבור. מה שמשותף לשניהם זה ששני הארגונים נקראו בתרגום קל לאנגלית בפאונדיישן. אבל הם לא היחידים. כן, דרך אגב, גם רופאים משום מה נמצאים ברשימה הזאת, אבל אני חושב שיותר מכל מי שמככבים ברשימה הזאת, או מי שככבו עד לא מזמן, היו בעיקר מהנדסי חשמל, סעיד קודאב מישהו, כן? עכשיו עם דאש, לשמחתנו בדעיכה, מסתבר שבוגרי הפקולטה תעשייה וניהול התחילו לקבל איזושהי פופולריות. כן, וזה לאו דווקא, אי אפשר דווקא להאשים, את הארגונים המוסלמים בעניין, גם הארגונים הנוצרים בארצות הברית, כמו אותו בחור סימפטי שפיצץ את בית הממשל באוקלהומה, גם הגיעו מרקע הנדסי. הפער בין הרציונליות שאנחנו מתחנכים אליה לבין מה שאנחנו רואים בשטח, פשוט הכריע אותם. אז באמת אין תקווה? יש. האמת שיש תקווה. למרות כל הפגמים, ולמרות כל החסרונות של השיטה הדמוקרטית, עדיין אפשר לטעון שהצבעת הרוב היא הכי טוב שאתה יכול לצפות לו. אם אנחנו מסתכלים על איזשהו ציר בחירה שהמצביעים מתפלגים לאורכו, לאו דווקא בשני נקודות קיצוניות, אלא לאורך איזשהו ספקטרום, ויש נושא אחד שאנחנו נותנים להם להכריע בו, אז לפי משפט המצביע החציוני, ההכרעה תיתה בסופו של דבר לפי המצביע החציוני, לפי הבן אדם הסביר שבאמצע, וזה, גם אם זה לא יהיה רציונלי ב-100% מהפעמים, וגם אם זה לא יהיה צודק ב-100% הפעמים, זה עדיין ייצוג דמוקרטי סביר שאנחנו יכולים לקבל אותו עלינו. באופן די משעשע, זה קצת המקום שאסימוב מכוון אליו בפרנצ'ייז, עם הבחירה של המצביע החציוני על ידי מחשב העל. אבל כאמור, זה עובד בתנאי שיש לנו אג'נדה ברורה ומסודרת שעליה אפשר לסדר את האנשים, והניסיון לדחוף אותם לתוך האג'נדה החד-מימדית הזאת לא תמיד עובד כמו שצריך, וכמו שראינו במקרה של לינקולן, הדרך לנצח את הבחירות זה להחליף את הציר שעליו אתם מסדרים את האג'נדה לציר שנוח לכם.
ובמילים אחרות, לא רק שהכרעת הרוב היא עדיין הדבר הכי טוב שאתה יכול לצפות לו, אם תנסה לאנוס את השיטה כדי להיות יותר פשטנית, אם תנסה לקחת נושא מורכב ולהגיד, אני לא רוצה פרדוקסים מעגליים, אני רוצה לקחת את הנושא ולאנוס אותו לסדרה של הכרעות בינאריות, אתה אומנם תקבל סדרה של הכרעות רוב, אבל אתה גם תחשוף אותם הרבה יותר למניפולציה שהיא לא חלק מההצבעה עצמה. למעשה, מי שהופך להיות האדמיניסטרטור של ההצבעה, הופך להיות אחד מהקולות הבולטים ביותר שמכריעים את התוצאה. שני הגרפים שאתם רואים כאן הם לגמרי במקרה מתוך מאמר שכתב מתמטיקאי בשם לויט, מייקל לויט, לפני כמה עשרות שנים. פנה אליו יושב חבר, שבמקרה לגמרי היה יושב ראש כלוב התעופה של עורכי הדין בקליפורניה. זה מדהים שיש דבר כזה, אתה יודע מה? זה מדהים שלעורכי הדין בקליפורניה יש כלוב תעופה. אוקיי, תמשיך. והם רצו לזכור, לחור, מטוסים לשימוש פרטי, ויושב ראש הקלוב רצה מאוד סוג מסוים של מטוסים, והוא ידע שאין לו רוב. ולכן הוא ישב עם מייקל לויט, וביחד הם קצת בררו מה העדפות של אנשים, קצת שיחקו בסדר ההכרעות, לא הכל היו רק הכרעות בינאריות, והם גמרו בזה שאומנם הצסנה הספציפית שאותה יושב ראש כלוב התעופה ממש רצה לא נבחרה, אבל הסקנד בסט שלו לקח, בניגוד לדעת הרוב שהיה קורה אם היו נותנים להכרעה פשוטה לקרות. וכתבנו, יש על זה מאמר, אתם יכולים לראות אותו, הוא מאוד משעשע. אז כן, אם אתם מנסים לסדר את ההצבעות בהצבעה בינארית, כדי שאי אפשר יהיה להפעיל עליכם מניפולציות, אפשר להפעיל עליכם יותר מניפולציות, לא פחות. למעשה יש לנו משפט מתמטי, שכלכלן בשם מאי הוכיח, שאומר שהכרעת הרוב הפשוט, שבה מה שפליני הצעיר ניסה לעשות לפני 2000 שנה, זה פחות או יותר האפשרות החסינה ביותר למניפולציות שאתם יכולים לייצר. פשוט תספרו ראשים ותבדקו לאיזו אופציה יש רוב מבין אוסף האופציות שהגדרתם. כמובן שעכשיו מי שמגדיר איזה אופציות רלוונטיות ואיזה לא שולט בתוצאה. אבל עדיין, כמו שאמר צ'רצ'יל בזמנו, דמוקרטיה היא לא השיטה הטובה ביותר, היא רק הטובה ביותר מתוך אלה שממש עובדות. אז אנחנו די קרובים לסיום, אנחנו עוד רגע נדבר על כמה סופרים במדע הבדיוני, שכן, באופן מדהים היו פרו דמוקרטיים, למרות כל הסכנות וכל הכשלים האפשריים באמצע. נשמח אחרי זה לקחת שאלות מהקהל פעם אחרונה, וגם קיבלנו בקשה מהפקה, בבקשה תכתבו משוב בתיבת המשוב על ההרצאה, בתיבת המשוב הייעודית לכך באתר. מתחת לוידאו, נכון. ובאמת, בין שפע הממלכות הגלקטיות, האימפריות המרושעות, התאגידים שיורדים מהפסים והרודנים הפסיכיים, יש כמה יצירות שממש נקטו בקו הפרו-דמוקרטי ישיר. לארי ניבן משנות ה-80, אמנם הוא די סופר טכנולוגי, אבל בכמה מקרים יוצא לו לתאר את שלטון הרקע, שפועל, או בכוכב ניוטרון, מלחמות גזין וכן הלאה, וזה בלי להתנצל ובלי להתבלבל, פשוט שלטון מערבי מתפקד. איאן בנקס, משנות ה-60 ועד ימינו, נוקט אפילו בטון הרבה יותר דידקטי, הוא מתאר את התרבות, the culture, איזשהו
איזושהי מדינה רב-גזעית, רב-כוכבית, רב-פלנטרית, מתקדמת טכנולוגית, עם ערכים של דמוקרטיה, שלטון וסוציאליזם, וזה הצד של הטובים. עד כמה שזה מפתיע, זה הצד שיאן בנקס תומך בו. וממש מהשנים האחרונות יחסית, הסדרה ממש מעניינת שנכנסה בעובי הקורה, זה במפתיע, Battlestar Galactica, שבה לוקחים איזשהו מבט ממש קיצוני ומראים דמוקרטיה, דמוי מערבית, אפילו לפי הרמיזות בסדרה, דמוקרטיה כמעט יוונית, שעומדת תחת כל מתקפה אפשרית בספר, החל כמובן ממתקפת רובוטים וקריסה מוחלטת של התרבות, דרך ניסיונות להטות את הבחירות, לגנוב את הבחירות, הסתננות של רובוטים לתוך הממשלה, השפעות חזקות של הצבא, השפעות דתיות חזקות, ועדיין לאורך הסדרה עד לפרק המטומטם ממש האחרון, השלטון הקיים, הבסיס הדמוקרטי מוצג כאידיאל הנאבק ולא כאיזושהי דיסטופיה שבה 99% מהאוכלוסייה היא מיותרת, אליבא דמרטין. אז תודה רבה, אנחנו היינו גיא וינר ועומר מוצפי, אין לנו פודקאסט, לכו להצביע תמיד, ובמידה ויש, אנחנו נפתח לשאלות מהקהל. אז כן, יש לנו כמה שאלות מהקהל. חן דאי שואלת, איך אנחנו יודעים שלאדם ממוצע יש סיכוי של יותר מ-50% להיות צודק? מה עם הסיכוי של אדם ממוצע בלי ידע בנושא מסוים לעשות החלטה נכונה? הוא נמוך מ-50%. אז טוב, האמת שדיברנו על זה קצת כשדיברנו על הזכרנו את זה כשהזכרנו את המוגלגים או את האנשים הנורמליים באקסמן. כן, יש כאן בעיה. עכשיו, זה נכון שהסיכוי של דיקטטור חכם לקבל את ההחלטה היצירתית והלא פופולרית הוא יותר גדול. רואים את זה, אני חושב, יותר טוב כשמסתכלים על הנטייה המפתיעה של דיקטטורות דווקא להיות פחות מיליטריסטיות מדמוקרטיות. אוקיי? כי ברפובליקה דמוקרטית הדרך לגדולה, וזו דרך אגב הערה של גיבון מנפילתה של האימפריה הרומית, ספר מצוין, חבל שהוא לא לגמרי מדויק תמיד, אבל בקיצור, הערה היא כזאת, אם אתם רפובליקה דמוקרטית, הדרך לגדולה פוליטית עוברת דרך הצלחה צבאית גדולה, להיות גנרל מוכשר, אוקיי, זה, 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 זה הדבר שהכי מדבר לאנשים, ודמוקרטיות באמת נוטות להיות מיליטריסטיות יותר, ולהתפשט יותר, ולכבוש יותר. יותר קשה לדמוקרטיות לחתום על הסכמי שלום, זה נוטה להיות פחות פופולרי בדמוקרטיות, בדיקטטורה, הדיקטטור יכול לעשות מה שבראש שלו. לטוב ולרע. אז האלמנט הזה קיים במציאות ההיסטורית כמו שהוא קיים בספרות הפנטזיה, אוקיי? אני חושב שהנקודה הקריטית של קונדורסי, שאם יש לכם קבלת החלטות בירוקרטית מסודרת במסגרת ועדה, אז א', עצם הדליברציה והדיון הפתוח יכול לפתור את הבעיה הזאת, ובית, אנחנו לא תמיד נבחר את האופציה הטובה ביותר האפשרית, אבל לפחות נימנע מאסונות אמיתיים, כמו לתת לקורונה להשתולל ולהרוג 200,000 איש. ההנחה היא שהאדם הסביר הוא סביר. אולי לא תמיד הוא יהיה צודק, אולי הוא תמיד לא יבחר בפתרון הקשוח ביותר, היצירתי ביותר וכן הלאה, אבל לפחות הוא יימנע מהשגיאות הקולוסליות שכל כך דוחפות את הספרות הפוסט-אפוקליפטית קדימה. זה לא שהאדם הסביר יימנע מהן, כמו שהרוב הדמוקרטי. הסופה של בני אדם סברים.
יימנע מהן. זו נקודה חשובה. יש לנו עוד שאלה מאלעד נוי. האם אפשר לפרק, לתתי הכרעות באופן אקראי כדי לנטרל מניפולציות? תוכל לשאול את זה שוב? סליחה. כן, האם אפשר לפרק החלטות, מה שדיברת, החלטות מורכבות, לתתי הכרעות באופן אקראי כדי לנטרל את המניפולציות? תראה, יש שדה מחקר פעיל שנקרא Social Choice Theory ומכניזם דיזיין בכלכלה, שמתעסקים בשאלות האלה. בגדול, יש, התשובה הכנראה נכונה היא שמה שאתה צריך לעשות זה לא להצביע הצבעה חיובית, אלא להצביע על אלימינציה של אפשרויות. זה קצת יותר, זה קצת יותר יציב, אבל אקראיות למיטב ידיעתי לא אלמנט מאוד חשוב במניעת מניפולציות כאן. אתה בסך הכל מכניס עוד מצביע שההשפעה שלו היא בעייתית. גרוע מזה, אתה עלול להתפתות להכניס אותו בתור מי שקובע את האג'נדה. ואז אתה בעצם נותן לתהליך אקראי לעשות את המניפולציות שאתה לא רוצה שאנשים יעשו. אני לא בטוח שזה הרעיון הטוב ביותר בעולם. תמיד אפשר להפנות, דרך אגב, לספרות, על ספר נהדר שנקרא איש הקובייה, מה יקרה אם אתה בעצמך תחליט לחיות את החיים שלך באופן אקראי, חלק פעמים יהיה לך ממש כיף וחלק מהפעמים לא. עופר מתוקי שואל, מה לגבי השיתוק של דמוקרטיות רבות עומדות בפניו בשל עודף בירוקרטיה? האם יכולה להתקיים דמוקרטיה ללא בירוקרטיה? טוב, יש כמובן את הדמוקרטיה היוונית הקלאסית, שבה פשוט כולם חייבים לשמש בתפקיד בירוקרטי זה או אחר. למעשה יש רוטציה על כל התפקידים הבירוקרטיים של המדינה. דמוקרטיה בלי בירוקרטיה, אני חושב שלא, אני חושב שבלתי אפשרי מדינה מודרנית מתפקדת בלי בירוקרטיה עשירה. כן, אם להעיר הערה מהירה, תחשוב על כמות ההחלטות שבן אדם בודד יכול להחליט, או על כמות ההחלטות שאנשים יכולים להצביע עליהם במשאל עם, ותסתכל על כמות ההחלטות שאשכרה צריך להחליט במדינה נורמלית, כמו כמה אנשים ירשמו לכל בית ספר, והאם המנהל בבתי הספר צריכים או לא צריכים לדבר עם ההורים, והאם הגננות צריכות להתייחס לסייעות בצורה זו או אחרת. כמות ההחלטות היא פשוט בלתי, היא לא כזאת שאתה יכול באמת להכריע עליהן בגוף אחד. אתה חייב לבזר. צד אחד, יש בזה משהו מאוד מפתה להגיד, בוא נשתמש באיזשהו אמצעי טכנולוגי או באיזושהי רמה של קדמה זו או אחרת בשביל להוריד את המחסומים בין המצביעים לשלטון. מצד שני, מי שרוצה לראות סקירה מהירה של איך נראית דמוקרטיה בלי בירוקרטיה ודרך אמצעי תקשורת מודרניים ורמת התפקוד שלה, שיכנס לוואטסאפ של כיתה בית כוכב. מבקשים מהקהל, אם תוכלו לחזור שקף אחד אחורה להמלצות. זה לא המלצות, אלה עוד אחורה או זה זה? אני מאמין שזה זה. אלה לאו דווקא הדלצות, אלה פשוט ספרים או סופרים או יצירות שנקטו בטון פרו-דמוקרטי מאוד ברור. איאן בנקס, שהתחלתי לקרוא בהתלהבות, הוא אחד מה, אולי בעלי הטון החזק ביותר. לארי ניבן הוא אומנם לא עוסק בזה ישירות, אבל הוא גם משתדל להימנע מתקיפה ישירה של התפיסות הדמוקרטיות. כאילו אצל לארי ניבן פשוט העולם הרקע בניוטון סטאר הוא עולם רקע שבו יש
זה כמעט מובן מאליו שיש דמוקרטיה מתפקד, לא צריך להתעסק עם זה כי זה מתפקד שם. Battlestar Galactica, לצעירים מבינינו שלא ראו, רימייק יפה לסדרת מדב גנרית. לא נגמר כל כך מוצלח כמו שהיינו רוצים, אבל לאורך הסדרה יש דיון מאוד מעמיק ולקיחה למקרי קיצון של דמוקרטיה מתגוננת. וזה לטעמי אחת מהיצירות היחידות שממש עסקו בנושא הזה במרכז הבמה, בלי להתחמק ובלי ליפול לדיסטופיות יותר מדי. יש לנו שאלה נוספת משלומי לאסלו. למה בעיות ברציונליות של הרבה מצביעים נכונות גם לאדם בודד? שוב, כי יש לך הרבה מאוד שיקולים שאתה צריך לקחת לידי ביטוי כל פעם שאתה מקבל החלטה משמעותית. תחשוב על האוטו שאתה מנסה, אתה רוצה לקנות רכב חדש. המחיר הוא משמעותי. תחשוב על המחיר כעל מצביע. אתה רוצה לקנות רכב יותר זול. תחשוב על היופי הפיזי של הרכב כעל מצביע, אתה רוצה לקנות רכב יותר יפה. תחשוב על המותג ועל כמה אתה יכול לסמוך על יצרן הרכב כעל מצביע. כן? זה מצביע שיגיד לך שב-MV עדיף על סקודה. אתה רוצה שחוויית הנהיגה תהיה יותר נעימה, אתה רוצה שהפנים של הרכב יהיה יותר... יהיה יותר מרווח ונעים. זה המון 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 שיקולים, שכל אחד מהם אתה יכול לסדר על ציר אחד, ומצטרפים ביחד להמון המון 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 צירים שונים. אוסף השיקולים האלה, כל אחד מהם בנפרד, מתפקד כמצביע בודד, באיזושהי מערכת שיקולים, שאם היא, ככל שהיא פחות דמוקרטית, כך היא יותר, יותר קלה למניפולציה. ואז בא מוכר הרכב ואומר, אתה רוצה לראות רכב ממש זול, אבל סביר טכנית, מילה שלי. וברגע זה הוא שינה לך את סדר ההצבעה. עכשיו, במידה מסוימת, you can't help it, כאילו זה יקרה לך. אוקיי, זה יקרה לך, אין מה לעשות. ובמידה מסוימת, אתה צריך לחיות עם הידיעה, שזה יקרה לך, יעשו עליך מניפולציות, אתה צריך ללמוד לחיות עם זה, כמו שאתה צריך לחיות עם, ללמוד לחיות עם הלכלוכים בשיטה הדמוקרטית, זה חלק מהחיים. אם אתה חושב שזה בסה לקנות רכב, חכה עד שתנהל מלחמה גלקטית. אין לנו כרגע עוד שאלות? אז כמעט על הדקה, תודה שהקשבתם, אנא רשמו משוב בתיבת המשוב מתחת לוידאו, ולהתראות.